So chesed v'rachamim lifnei kevodoi ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 Tovim meyorot shebara Eloheinu yitzaram beda'at bevina ufaskel koach ugvura natan bahem liot moshli bekerev tehevel ya la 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 ya la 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 ya la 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 ya la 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 Maleim zivum fikim nogana ezivam Bechol ha'olam smeichim betzeitam V'sasim bevoam Osim b'yehem haritzon kohonam Ya la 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 Ya la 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 Ya la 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 Ya la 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 Pe'er v'chavod notnim lishmot zahol laverina Zecher malchuto kara l'shemesh V'yizrach ora v'hid ki surat alvanam Ya la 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 Ya la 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 Ya la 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 Ya la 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 Shevach notnim lo kol tzivah Maharom tiferet Ugedula serafim ve'yofanim v'chayot hakodesh Ya la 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 Ya la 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 Ya la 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 Ya la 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 Ya la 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 לאל אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי. תברך צורנו מלכנו וגואלנו ברי קדושים תתברכנו. וכולם פונים מפיהם בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומשבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול, הגיבור ברוך הקדוש ובכל מעלה. להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה ונמהה, כראשה כולם כאחד, עונים ויאמרים ביראה. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלך כל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים ליום הצרפים, ליום המשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני במקומו ליל בירות אור חדש על ציון צעיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, ברוך אתה אדוני, יוצר המאורות. אבה רבה אבטנו, אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ותרה, חמלת עלינו, אבינו מלכנו. בעבור אבותינו שבטחו בך אבינו מלכנו ותלמדם חוקי חיים כן תחננו תלמדנו אבינו האב הרחמן המרחם רחם עלינו ותן
ליבנו להבין ולהשכיל לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, ועורר עינינו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש לעולם ועד, ולא נבוש לעולם ועד, כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו, נגילה ונשמחה, נגילה ונשמחה בישועתך, והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות לארצנו, כי אל פועל ישועות אתה, ובנה בחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמך הגדול, סלה. באמת להודות לך ולייחדך באהבה. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל באהבה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, ושקם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה אם שמע תשמע מצוות אשר אנוכי. אדוני אלוהיכם אמת ויציב לדור ודור הוא קיים ושמו קיים, וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיים. ובאב קיים קיימים.
Emet she'ata Adonai Eloheinu v'Elokei avotenu, Malkeinu melech avotenu go'aleinu go'el avotenu, Yotzreinu tzur Yeshuatenu, Kodenu matzilenu me'olam, Shemecha ein Elohim zulatecha, Ezrat avotenu atahu me'olam. In a few seconds, we'll have the silent portion of the Shacharit Amidah L'Shabbat, beginning on page 115b. Hilot leil elyon baruch hu varach, Moshe v'nei Yisrael echanu shirah, b'simcha rabah v'yamru kulam, mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nedar b'kodesh, naharat tehilot osef eleh. Shira chadasha, shibchu geolem leshimecha, al sfat hayam yachad kulam, hodu v'himlichu v'yamru, Adonai yimloch leolam ba'em, tzur Yisrael, kuma b'ezrat Yisrael, ufedechinu mecha, Yehuda ve'Yisrael, go aleinu, Adonai tzvaot shemo, Kedosh Yisrael. Baruch atah Adonai, Gal Yisrael. The Yalal portion of the Shacharit Amidah L'Shabbat now begins, page 115b. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elokei avotenu v'imotenu, Elokei Abraham v'Sara, Elokei Yitzchak v'Rivka, Elokei Yaakov v'Rachel v'Leah,
האוהל הגדול הגיבור והנורא אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר בוקר ומשיח ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים מתים אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידה מלך מימי ומחייב ומצמיח ישוע, ונאמנתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ויאמר, קדוש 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 אדוני צבאות, מלך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מנסים למצרפים לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני במקומו. ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון? בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים. ועינינו תראנה תראנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך. ועינינו תראנה תראנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך. על ידי דוד, על ידי דוד, על ידי דוד, משיח צדקך. על ידי דוד, על ידי דוד, על ידי דוד, משיח צדקך. ועינינו תראנה תראנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך. ועינינו תראנה תראנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך. על ידי דוד משיח צדקך, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך. ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש, לעולם לעולם ועד. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך.
כאל מלך גדול, גדול וקדוש, גדול וקדוש אתה. כאל מלך גדול, גדול וקדוש, גדול וקדוש אתה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. Please be seated now as we continue with the loud portion of the Shacharit Amidah Shabbat, page 117, Yismach Moshe. ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו, כליל תפארת בראשו נתת, ביעמדו לפניך על הר סיני, ושני לוחות אבנים הוריד בידו, וכתוב בהם שמירת שבת, וכן כתוב בתורתך. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ולא נתתו אדוני עלינו לגויי הארצות, ולא הנחלתו מלכנו לעובדי פסילים, וגם במנוחתו לא ישכנו ערלים, כי לישראל עמך נתתו באהבה, לזרע יעקב אשר בם בחרת. עם מקדשי שביעי, כולם יספו ויתענגו מטובך. שביעי רצית בו וקידשתו, חמדת ימים אותו קראת, זכר למעשה וראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצי במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שמנו מטובך, ושמחנו בישועתך, ותאר ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך וינוחו בישראל, מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. רצה אדוני ממך ישראל ותפילתם,
והשבת עבודה לעבר ביתך, ותפילתם ביבא תקבל ברצון, ותהי רצון תמיד עבודת ישראל עמך. ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני. המחזר שכינתו לציון, מודים אנחנו לך. טוב, כי לא חלו רחמך בהמרחים, כי לא תמו חסדיך מעולם מעולם, קיווינו לך מעולם מעולם, קיווינו לך. ועל כולם יפרח ויתרומם, שמך מלכנו תמיד לעולם ועד. בכל חיים יודוך סלע, ויעללו את שמך באמת. אל ישודנו בעזרתנו סלע, ברוך אתה אדוני. הטוב שמך ולך נאה להודות. אלוהינו ואלוהי אבותינו, ברכנו בברכה המשולשת בתורה, הכתובה על ידי משה עבדך, האמורה מפי אהרון ובניו כהנים, עם קדושך כאמור. יברכך אדוני וישמרך. כן יהי רצון. יאר אדוני פניו אליך ויחונך. כן יהי רצון. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. כן יהי רצון. שים שלום טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו כאחד ביור פניך, כי ביור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו. שים שלום טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. תורת חיים באהבת חסד וצדקה, וברכה ורחמים וחיים וחיים ושלום. שים שלום טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. שים שלום טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. Amen. Kindly rise for Kaddish Shalem, page 131. 38. 38. Okay. יתגרה ויקדש שמי רבה, Amen. יעמד דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון ומכון וחי לכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב ואימרו. Amen. יש שמי רבה מבורך, רום ליומנו מעיין, יתברך, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה וירלל שמי דקודשה. Rechu. לעולם יגור ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה דאמירן ביעלמה ואימרו. Amen. תתקבץ לטון וטון לכל ישראל, קודם עמוני ושמיה ואימרו. Amen. יהי שלום רב ומן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואימרו. Amen. עשה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואימרו. אמן.
Please be seated. Welcome to our Shabbat morning service, Parashat Ki Tavo. We're delighted that you are davening with us this morning here at Temple Bethel and through the Zoom system. We'd like to congratulate, first of all, the officers of the congregation for making our temple so open to any Jews who would like to daven in our premises. And I'm sure you noticed when you came in that there were people davening downstairs in the chapel, and they belong to Temple Beth David. And we welcome them in our midst. I think that temple of the size of Temple Bethel should always be open to other smaller groups that have developed throughout the years in our town, and for whatever reason they are in need or desire to join us because of the space we have and because in joining other movements and other groups there is strength. And I think that's very important for the survival of the Jewish community in Rochester. And talking about survival, I'm reminded of a little story my dad told me once when he came to the United States for the first time at age 38 in 1963, concerned about education and going to different campuses and universities around the country, trying to bring down to his hometown the idea of a university. He also came to shul. And he went up to the rabbi and said, I'm from Chile, and he said, it wasn't here, so that wouldn't cause a problem. And he said, I'm very concerned not just about education, and we're here for that, but also about Jewish education. And we're very concerned about the future of Jews in Latin America. And the rabbi listened carefully, and then he said, Bertrand, I think that you're right, there is a crisis. This is in 63, right? But do not underestimate the power of how generations of new Jews decide to connect with Judaism. Do not estimate the power of people finding on their own the way towards Judaism and stepping up and taking positions of leadership. I never forgot that, because later on I became a rabbi, and I think my father was brutally reminded of what the rabbi had said, because he had a son who was becoming a rabbi. But as a rabbi, I'm brutally reminded of that in every congregation I've served, because there are people that step up to do things. We see it with Dr. Steiner, we see it with many of you. But in terms of the youth, it is with great pleasure that we have someone who was just bar mitzvah last year, who's coming back to read this entire portion. I'm talking about Aris Poconi, who's here with his parents and grandparents to do his entire Torah reading, annual cycle of the Torah Parashat Ki Tavo. We can't predict what the future of Ari is going to be. I'm sure parents have some idea about that. But certainly in terms of our Yahadut, of our synagogue, of our temple, is one of the examples of stepping up, as this rabbi back in the 60s told my rabbi. It's with great pleasure now as a rabbi that we have someone like Aris Poconi participating at the Torah service. So he's going to do the entire Torah reading, almost the entire Torah reading, and we are absolutely thankful to him and his parents for doing this. In addition, he has done a wonderful summer internship at the temple. Another little, which I think has provided him with the background information on what happens at the temple in the weekdays. But besides that, I think it's just a joy to see him, as many others will come during the high holidays to participate in our services. The Torah reading this morning of Parashat Ki Tavo begins with the last part of the second farewell address of Moses to the people of Israel. He's going to tell them that in the promised land they will have certain mitzvot that they will have to
practice, as they engage in agriculture, as they engage with nature. So the crops will be blessed, in a sense, with rich crops, and the people will bring their first fruits to a central location in thanksgiving to God. These first fruits of the land will be presented to the priest at that moment, and they will take a portion, and the rest they will somehow sacrifice, offer to God. Story of Abraham being a wandering Jew is told again in this portion as a way to connect back to the past, and that portion happens to show up in our Haggadot of Passover. And then over the rest of the mitzvot, Moses comes to a point that says, hey, we're going to erect 12 stones and Mot Ebal, and we will have here the blessings that you will receive, and over here we'll have the curses. And those curses are in chapter 28 of the book of Deuteronomy, and they go for, it's about from verse 7 to 69. It's a tremendous amount of curses. I'm going to lower my voice when I read that, but don't think I'm reading gibberish, and I'm reading Hebrew, and from right to left and all that. And there will be 2 words that I'm going to substitute because they're so terrible, and they are in your Chumashim. And that's, I believe, on chapter 28. I'll tell you in advance. I think it's verse 7 and verse 11. I will tell you in advance. Those words are substituted completely. They're new words. They're words that don't appear in the Torah because the rabbis felt that it was so difficult to hear those words. They will be written, and there will be a little note in your Chumashim. I'll let you know that. That's one great example of rabbinic influence over what we do today. The Haftarah comes from the prophet Isaiah that our bar mitzvah, second time around, Ari will do. Chapter 60 of the book of Isaiah, Isaiah says to them, come back to Israel. It will be a joyful time. And we'll speak more about joyful and joyful mitzvah during my short sermon today. And he tells them, if you return to Israel, there will be a joy in that return, the joy of enjoying of the land. The goodness of God's will be there for you. And happiness will be replaced by great joy. Promise them that Israel is the fulfillment to their lives. It's quite interesting because if you analyze the story of the Jews returning to Israel, the majority did not return. They remain in Arab lands. They remain in Babylonian, Persia. They remain in all those areas and created wonderful communities of the diaspora. Great schools, the academies of Surah and Pumbedita were created by the Jews that did not return to the land of Israel. The entire Babylonian Talmud was created outside of Israel, as the Palestinian Talmud was created by the people that remained and never left Israel. There was also another portion. So that gives you a little bit of a map of the history of our people. We're now ready to begin Seder Hotzat Torah, page 139 in our Sidurim, Ein Kamocha. I also want to thank Bob Ross for reading Torah today for us. Ein kamocha v'Elohim Adonai v'ein k'ma'asecha malachutecha malchut kol olamim u'memshaltecha b'chol dor v'dor. Adonai melech, Adonai malach, Adonai malach le'olam ba'ed. Adonai oz le'amo yitehem, Adonai yivarech et amo v'shalom. Avon rachamim eitiva v'retzoncha et Zion tivanech hamot Yerushalayim tibnech hamot, Yerushalayim hebecha levad batachnu melech el ram v'nisa Adonai
ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קומה אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, מירושלים בראש שנתן תורה, תורה, בראש שנתן תורה, תורה, לעמו ישראל בקדושתו, ריק שמי מרע למהב. ובינרחת ולשמי קדישה, קדישה יקירה, הנאמר תושבחן, וינרחת, וינרחת ולשמי קדישה, קדישה יקירה, הנאמר תושבחן, יהי רבה קודמך, דתפתח ליבי לאורייתא, ותשלים משלים דליבי, וליבה דכל עמך ישראל, לטוב ולחיים ולשלום. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shemo. Adonai Hagino, בשמיים ובארץ. Kadosh Adonai Eloheinu. Please be seated. So our reading for today, Parashat Ki Tavo, would also include the celebration of Tammy and Gary's wedding anniversary and the 7th Aliyah. So we're delighted that they're here, and we will celebrate with them. We are on page 1140 for Parashat Ki Tavo, as we call, I believe, Howard, right?
for Cohen. ויעזור ויגן וישך כל החוסים בו ונאמר אמן הכל הבוא לתורה כהן קרב יעמוד חנניה ראובן בן מרדכי הכהן ברוך שנתן את תורה בשביל קדושתו ואתם הבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום Baruch hu Adonai Hamavorah. Baruch Adonai Borach Olam Va'ed. Baruch Adonai Borach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. Amen. V'haya ki tavo el ha'aretz asher Adonai Elohecha noten lecha nachala v'yirishta v'yashavta ba v'lekachta mershit kol peri ha'adama asher tavi me'artzecha asher Adonai Elohecha noten lach v'samta v'tena v'alachta el ha'makom asher yivchar Adonai Elohecha l'sakain shemo sham Uvata el kohen asher yeh b'yamim ahem v'marta elav Higati ayom l'Adonai Elohecha ki vati el ha'aretz asher nishba Adonai lavotenu latet lanu v'lekach hakohen atene me'yadecha v'hinicha lifnei mizbach Adonai Elohecha v'anita v'marta lifnei Adonai Elohecha arami oved avi v'yered mitzrayma v'yad gorsham b'mtemeat v'hisham l'goy gadol atzum v'rav v'yareu otanu hamitrim v'yaninu v'yitinu aleinu v'dakasha v'nitzak el Adonai Elohevotenu v'yishama Adonai kolenu v'yar tonyenu v'etam aleinu v'et lakatzenu v'yotzienu Adonai mimitzrayim b'yad chazaka v'yizro anatiyah uv'mora gadol v'totev mofatim v'avienu al makom hazeh v'yten lanu et ha'aretz hazot eretz vat chalav u'devash v'ata Hine heveti et reshit peri adama shenatata li Adonai v'hinichta lifnei Adonai Elohecha v'yishtakavita lifnei Adonai Elohecha v'samachta b'chol hatov asher natan lacha Adonai Elohecha uveitacha ata v'halevi v'ager asher b'kirbecha Shkoch. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. Ta'amod dvora bat tzvi Moshe Halevi v'dove Miriam Levi. ברכו את אדוני המבורך. Baruch Adonai Borach Olam Va'ed. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Amen. Ki techale laser et kol masar tuvatacha b'shna shishit shenat maser v'netata l'levi lager layatom v'amana v'acholi v'sirecha v'sebeu v'marta lifnei Adonai Elohecha biyarti hakodesh min habayit v'gam natati v'levi v'lager layatom v'amana kechol mitzvatacha asher sibitani lo avarti mi mitzvatacha v'lo shachachti lo achalti v'ani mimenu v'lo v'yarti mimenu batameh v'lo natati mimenu lamet shemati b'kol Adonai Elohai asiti kechol asher sibitani hashkifa imon kodshecha min hashamayim uvarach damchait Yisrael v'et hadamah shenatata lanu kasher nishbata lavotenu eretz vat chalav u'devash. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו משה אברהם בן עקיבא ואלקה ושמחה בת אורי וחווה שלישית. Baruch hu Adonai Ha'barach. ברוך Adonai Borach Olam Va'ed. Baruch Adonai Borach Le'olam Va'ed. Baruch atah
Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Hayom hazeh Adonai Elohecha mitzavecha לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך אתנאי אמרת היום להיות לך לאלוהים ולך את בריתך ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמור בקולו ואדוני המרך היום להיות לעולם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו ולתיתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת ולהיותך עם קדוש לאדוני אלוהיך כאשר דיבר. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Ya'amot. Ready. Rechel Ben. Abraham. Abraham. Ready. For the fourth Aliyah, Michael Patinato has this honor. We are on page 1144, the beginning of chapter 27. If for whatever reason what Ari ends up reading, which is 6 out of 7, look to you shorter than my Aliyah, is because they're shorter, but also because he knows it so well that he's flying over it as well. So mine is going to go a little bit slow. No, it's all right. It's beautiful. That's the way it's supposed to be doing. So we are on 1144, chapter 27. Baruch Adonai Hamibarak. Baruch Adonai Baruch Olam Va'ed. Baruch Adonai Hamibarak Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bahar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torah. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. ויצא משה וזקני ישראל טעם לאמור שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך והקימותה לך אבנים גדולות ושאת אותם בסיד וכתבת עליהן כל דברי התורה הזאת בברכה למען אשר תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך ארץ זבת חלב ודבש כאשר דיבר אדוני אלוהיך לך והיה במלחמת ירדן תקימו את האבנים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם היום בהר עיבל ושאת אותם בסיד ובנית שם מזבח לאדוני אלוהיך מזבח אבנים לא תניף עליהם ברזל אבנים של מות תבנה את מזבח לאדוני אלוהיך ועלית עליו עלות לאדוני אלוהיך וזרקת שמים ואכלת שם ושמחת לפני אדוני אלוהיך וכתבת על אבנים את כל דברי התורה הזאת בהיטב וידבר משה וכהנים הלוויים על כלי ישראל לאמור הסכת תשמע ישראל היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך ושמת בכל אדוני אלוהיך ועשית את מצוותיו ואת חוקיו אשר אנוכי מצווך היום וזקני אשר אנוכי מצווך היום. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Ya'amdu Uri ben Gabriel v'Salha v'Chava bat Reuven Chamishi. These are proud grandparents, Yvette and Nuri Main. We are having the fifth Aliyah, which begins on page 1146. You're going to hear the word curse, but here in the sense of the description of what's going to happen later, not the curses themselves. So don't be confused. That comes in my Aliyah on Shishi. So we are now on page 1146, verse 11. Baruch atah Adonai המבורך. Baruch Adonai Borach Olam Va'ed. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen.
ויצב משה את העם ביום ההוא לאמור, אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים וברכמת ירדן, שמעון ולוי ויהודה ויששכר ויוסף ובנימין, ואלה יעמדו על הקללה בהר עיבל, ראובן גד ואשר זבולון דן ונפתלי, וענו הלוויים ואמרו אל כל ישראל כל רם, ארור האיש אשר יעשה, פסל מסכה טובת אדוני, מעשה ידי חרש ושם בסתר, וענו כל העם ואמרו אמן. ארור מכלי אביו ואמו ואמר כל העם אמן. ארור משיג גבול רעהו ואמר כל העם אמן. ארור משקה עיוור בדרך ואמר כל העם אמן. ארור מטה משפט יתום ואלמנה ואמר כל העם אמן. ארור שוכב אשת אבי כי גילה כנף אבי ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם כל בהמה ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם אחתו בת אבי או בת אמו ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם חתנתו ואמר כל העם אמן. ארור מכה רעהו בסתר ואמר כל העם אמן. ארור לוקח שוחד לקות נפש דם נקי ואמר כל העם אמן. ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם ואמר כל העם אמן. והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום ונתנך אדוני אלוהיך עליון על כל גויי הארץ ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך כי תשמע בקול אדוני אלוהיך ברכתה בעיר ברכתה בשדה וערב פרי ביטנך ופרי אמתך ופרי בהמתך סגר לפך והסתר צונך ברכתנך משרתך ברכתה בבואך וברכתה בצאתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נשא את רוחנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Shikoach, so we're very proud of your grandson reading so beautifully. We are now beginning the sixth aliyah, which I'm going to take, I believe. Is that what it is? Oh, he's going to take a seat. Okay, good. But a couple of points here. Number one, it begins in a loud voice, and it gets lower when it begins a description of the Tochicha. And at the very end comes back in a loud voice when we stop saying the curses and we continue with the reading. As I anticipated before, there are two words that are too difficult and too harsh to be recited and then replaced by another word. So if you open on 1152, the first word is on verse 27. You see it's written in a smaller print, and the word after is the word that gets pronounced, right? And then on verse 30, the word that we shouldn't pronounce is written smaller. The one that we pronounce is the following word. Okay? So I'm not skipping the word. It's being replaced, and that's the way it's read everywhere. So we're now on page 1149, verse 7. Ya'amod Shmuel Chaim ben Moshe Leib. Shmuel Chaim ben Moshe Leib. Shmuel Chaim ben Moshe Leib, Shishi. Baruch Hu Adonai HaBarach. Baruch Adonai HaBarach Olam Va'ed. Baruch Adonai HaBarach Olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech olam asher b'charbonim mikol ha'amim v'zamlanu es Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Iten Adonai tovecha הקמים עליך ניגפים לפניך בדרך האחד יצאו אליך ובשבעה דרכים ינוסו לפניך יצב אדוני איתך את הברכה בעשמך ובכל משלח ידך וברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך
יקימך אדוני לא לעם קדוש, כאשר נשבע לך כי תשמור את מצוות אדוני אלוהיך והלכת בדרכיו. וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך. והותירך אדוני לטובה בפרי בטנך בפרי באדמתך ובפרי אדמתך על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך לתת לך. יפתח אדוני לך את אוצרו הטוב את השמיים לתת מטר ארצך בעיתו ולברך את כל מעשה ידיך והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה. הוא נתן לך אדוני לראש ולא לשנב, והיית רק למעלה ולא תהיה למטה, כי תשמע את מצוות אדוני אלוהיך אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות, ולא תסור מכל הדברים אשר אנוכי מצווה אתכם היום ימין ושמאל ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדם. והיה אם לא תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום, ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך. ארורתה ועברתה בשדה ארוך עמך ומשרתך, ארור פרי בבנך ופרי אדמתך שגר על אפיך וישרות צומך, ארורתה בבואך ותרע בצאתך, וישלח אדוני בך את המרע ואת המהומה ואת הגבולות בכל משלח ידיך אשר תעשה עד ישמרו ועד עבדיך מהר מפני רע מעליך אשר עזרתני. דבק אדוני בך את הדבר עד כלות אותך מעל האדמה אשר אתה בשמה לרשתם. ייקח אדוני ושפכת בקדחת ובדלקת ובחרחון ובחרב ושבדו בקרקון כי הוא רדפוך עד עובדיך והיו שמוך אשר על הראשון חושת והארץ אשר נתתיך ברזל. ייתן אדוני את מטר ארצך אבק ועפר מן השמיים הירד עליך עד ישמך. יבנך אדוני נידח לפני עובריך בדרך אחרת תצא לה ושלטה דרכים תנוס לפניך. והיית לזהבה לכל מלאכתות הארץ ותניב לך למאכל לכל עוף השמיים ומלמעלות הארץ ומלמעלות הארץ. והייתה ואין מחרית ויחבר אדוני בשכיב מצרים ובעד חורים ובגרב ובחרס אשר לא תוכל להרפא. ככה אדוני בשיגעון ובעיוורון ובתום לבב. והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש יעביר לפך ולא
תצליח את דרכיך, והיית חשוב וגזור כל הימים ואנושיה אישה תארש ואיש אחר ישכב בינה בית תבנה ולא תשב בו כרם תיטע ולא תחללנו שורך תבוח לעיניך ולא תאכל ממנו חמרך גזול מלפניך ולא ישוב לך צונך נתונו לאויביך ואין לך מושיע בניך ובנותיך נתונים לעם אחר ואין לך רוב וחלות עליהם כל היום ואין לאל ידיך ראי עמדך בכל יגיעך יאכל העם אשר לא ידעת והיית רק אשוב רצוץ כל הימים והיית משוגע מראה עיניך אשר תראה ייקחך אדוני בשכין רע על הברכיים ועל השוקיים אשר לא תוכל לרפא מקו רגליך ועד קדקותיך יולך אדוני אותך ואת מלכה אשר תקים עליך ועל גוי אשר לא ידעת אתה ואבותיך ועברת שם עם אחרים אצבעם והייתי לשמה למשל ולשנינה ככל העמים אשר יאיך אדוני שמה זרע רב תוציא השדה מעט תאסוף כי יכניס לנו הערבק חכמים תיטע ועבדת ויין לא תשתה ולא תגור כי תאכלנו מהתולעת זיתים יהיו לך בכל גבולך ושמן לא תסוך כי ישאל זיתך בנים ובנות תוליד ולא יהיה לך כי יאכלוהו בשבי כל צחף ופרי אדמתך ירש צלצל הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה ואתה תרד מטה מטה הוא ילבך ואתה לא תלבהו הוא יהיה לראש ואתה תהיה לזנב ובאו עליך כל הקללות האלה ורדפוך ויסגוך עד ישמרך כי לא שמעת בקול אדוני אלוהיך לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר ציווך והיו בך לאות ולמופת ובזרעך עד עולם תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל עברת את אויביך אשר שלחנו אדוני בך בערבה בצמא מרות ובחוסר כל ונתן על ברזל על סבניך עד ישמדו אותך יישא אדוני עליך גוי רחוק מקצה הארץ כאשר יראה אשר גוי אשר לא תשמע לשונו גוי אז פנים אשר לא יישא פנים לזקן עד לא יכון ואכל פרי אדמתך ופרי אדמתך על ישמתך אשר לא ישאיר לך דגון תירוש וצער שגר על אפיך ואשרות צונך עד בידו אותך וצר לך
בכל שעריך, הדרדר חמתך, הגבוהות והצבורות אשר אתה פותח בהן בכל ארצך, ועצר לך בכל שעריך בכל ארצך אשר נתן אדוני אלוהיך לך, ואכלת פרי בטנך, בשר בניך בנותיך אשר נתן לך אדוני אלוהיך, במצוק אשר יציק לך אויביך, האיש ערך בך והעוננו מאוד, תראה עינינו באחיו ובאשת חיקו ויצר בניו אשר יותיר, מתת לאחד מת בבשר בניו אשר יאכל, מבלי האיש עיר לו כל, ובצרו מצוק אשר יציק לך אויביך בכל שעריך, הרכה בך ועניינו גם, אשר לא ניסתה כף רגלה עצג על הארץ מדן יגג, ומרוך תירא עיניה באיש חיקה בבינה בביתם, ובשליעתה היוצאת מבין רגליה, ובניה אשר תלד כי תאכלם בחסד כל בסתר, ומצוק ומצוק אשר יציק לך אויביך בשעריך, אם לא תשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת הכתובה בספר הזה, וירא את השם הנכבד והנורא הזה את אדוני אלוהיך, והפליך אדוני את מכותיך את מכות זרעיך, מכות גדולות ונאמנות, וחולים רעים ונאמנים, והשיבך את כל מטבי מצרים אשר יגורם מפניהם, ודבקו בך גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת, יהלום אדוני עליך עד ישמתך, ונשארתם במתי מעט תחת אשר הייתם כוכבי השמיים לערוב, כי לא שמעת בקול אדוני אלוהיך, והיה כאשר שש אדוני עליכם להיטיב אתכם ולהרוות אתכם, כן יסיס אדוני עליכם להבית אתכם להשמיד אתכם, ונסחתם מעל האדמה אשר אתה בא שמה לרשתה, וביצך אדוני בכל העמים מקצה הארץ וקצה הארץ, ועבדת שם אלוהים אחרים שלא ידעת אתה ואבותיך את בבן, ובגויים ההם לא תרגיע, לא יהיה מנוח לך רגליך, ונתן אדוני לך שם לב רגז וכליון עיניים בדביון נפש, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך, בבוקר תאמר מיתן ערב ובערב תאמר מיתן בוקר, מפחד יבוא לבבך אשר תפחד ומראה עיניך אשר תראה, ושיבך אדוני ממצרים מאוניות בדרך אשר אמרתי לך, לא תוסיף עוון לראותם, והתמכרתם שם לאויביך לעבדים ולמשפחות ולמלכים, אלה
אשר ציווה אדוני את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב מלבד הברית אשר כרת איתם בחורף. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah amet, v'chai olam nata b'tachenu, Baruch atah Adonai, noten ha-Torah. Amen. יעמודו יוסף איבו בן אליהו, ישעיה ומלכה, ותמבלה בת אברהם, אהרון ושרה שביעי. The seventh Aliyah is being given to Tammy and Gary Steinberg and the wedding anniversary. And we are on page 1159, the beginning of chapter 29 in the book of the Torah. Baruch hu Adonai hambarach. Baruch Adonai hambarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayikra Moshe al Kol Yisrael vayomer lehem atem ritem et kol asher asa Adonai lemechem be'eretz Mitzrayim lefer lechol avdav l'chol artzah hamasot hagadolot asher re'u einecha hatot v'hamafatim hagadolim ahem v'lo natan Adonai lechem lev lada'at ve'inayim lirot ve'oznayim lishmewa ad hayom hazeh v'yolech atchem arba'im shana b'midbar lo valu samotechem me'alechem v'na'achal lo v'lta me'al raglecha lechem lo achaltem v'yayin v'shekar lo shitatem l'man teida'u ki ani Adonai lechem v'teba'u el ha'makom hazeh v'yetzichon melech hashbon v'og melech habashan l'karitenu l'milchama v'nakem v'nikach adartam nitna l'nachala l'ruveni v'likadi ulchati shevet amanashi v'shmartem et divrei habrit hazot v'asitem otam l'man taskilu et kol asher tasum. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Kindly rise for Chatzi Kaddish. It gadal v'it kadash shemen rabbah. V'yamlich malchotem b'chayechon ov yamechon ov chayedechon bet Yisrael magalam magalam ובזמן קריב ימרו, אמן. יהי שמי רבא מבורך, לעולם לעולמי עלמיא. יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשא בריך. לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירה ועלמה וימרו אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב סירב רחל ולאה יברך את החתן יוסף פייבל בן אליהו ישעיה ומלכה ואת הכלה תמבלה בת אברהם ואהרון ושרה עבור שבאו היום להודות לשם קודשו על כל החסד אשר גמל להם מיום חתונתם מיום שמחת ליבם עד היום הזה. הקדוש ברוך הוא ישמרהו ויצילם מכל צרה וצוקה מגון ומחלה ויזכו לראות צאצאיהם עוסקים בתורה ומצוות ובצרכי ציבור בבניין ישראל ארץ ישראל באמונה וישלח ברכה ושכר וכל מעשה ידיהם עם כל ישראל אחיכם ונאמר אמן. May God, who bless our ancestors, bless this wonderful couple, Tammy and Gary, in their wedding anniversary. All these years together,
Today they come with gratitude for the blessings of the wonderful years that they accompanied each other. May HaKadosh Baruch Hu protect and deliver them. May they continue to enjoy God's blessings in the new song of the years to come. Embraced by the love of their children and new grandchild, so that they may always live in joy, gladness, in peace and companionship. And let us say all together, Amen. Mazel Tov. Shemen Tov, Mazel Tov, Mazel Tov, Shemen Tov, Shemen Tov, Mazel Tov, Mazel Tov. Shemen Tov, Mazel Tov, Mazel Tov, Shemen Tov. Yehelanu, Yehelanu, oh lechol Yisrael. Yehelanu, Yehelanu, oh lechol Yisrael. David melech Yisrael, chai v'kayam. David melech Yisrael, chai v'kayam. Let's not forget to have a lechaim later on with this wonderful couple during Kiddush time. Yamod Menachem Bram ben Moshe Avram besimcha maftir. Maftir portion can be found on chapter 29, page 1159, verse 6. Baruch Adonai HaMarach. Baruch Adonai Morach Olam Ba'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Ba'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher baruch banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torah. Baruch Atah Adonai noten ha'Torah. Amen. I always lose my place. I always lose my place. Right. You end it here? Oh yeah. Wait, no. Yeah. Oh yeah. Thanks. ותבואו אל המקום הזה ותשיחן מלך חשבון ואוג מלך הבשן וכריתנו למלחמה ונקם וניקח את ארצם וניתנה לנחלה לראובני ולגדי ולחצי שבע מנשה ושמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשון. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Yasher Koach, a fantastic Torah reading. Yasher Koach Ari for your expertise, for your love for Torah, for the time we spend together rehearsing. You certainly have yourself motivated on this, and that's critical to go to shul, to participate, and to be such a wonderful person that we can rely on to get us out of chovah, that could take the congregation to a higher spiritual level. So Yasher Koach. The Haftarah will be done in a second. We ask you to kindly rise for Hagba Gelila. Ya'amot Yaakov ben Menachem ben Menachem ben Nachum. Here we go. Bezot HaTorah asher sa Moshe lifnei bnei Yisrael al pi veyot Moshe mishe berach avotenu v'sav Yaakov v'sav v'kar v'chel v'leo yivarech v'yirapeh et ha'cholim v'cholot b'keilatim adam chai ben Alisam l'devora bad Yeshua ben Rachel v'Chava Hannah bat Bracha, Yonatan b'cham b'Leah Hannah, Sarah Rachel bat Shena, Devorah Chil b'Chai ben Pearl Douglas Carr, Daniel ben Hadassah Rivka, Tzipora Bina bat Italea, Miriam bat Luna, Midah Shulamit bat Resel Sarah, Tzipora ben Shifra, Hannah Necha bat Riva Leah, Heshashia ben Naomi, Susi bat Devorah, Liba bat Elka, Chaya Esther bat Shoshana, Israel ben Sarah, Maya bat Arila Adakin, El Tabachnik, Shulamit, But Esther, Michael Chertok, Yecheskel ben Miriam, Shemaya Matitya ben Rachel Angel, Svi Yitzchak ben Chana, Katriel Fermaya ben Shoshana, Liora bat Malka, Michael Gamila, Rivka Dresel bat Slota Chana, Fegalea bat Chana, Miriam Susi bat Esther Rachel, Adina Sarah bat Miriam Slota, Michael Earhart, Yedishel ben Eliezer, Robert Glassman, Esther Babluma, Mary Lou Pollack, Baruch Dov ben Dvorah, Baruch ben Rivka. Anybody else? Okay. Mitch Glick and Karen Scott.
Okay, Aliza, Vadove, Miriam. Moshe ben Bey. all right. Okay. All right. All right. Anybody else will be in good health? הקדוש ברוך הוא יברך וירפא את כל החולים בחולות בקהילתנו. ישלם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש, רפואת הגוף. בתור של חולי ישראל, שבת היא לזעוק רפואה קרובה לבוא, השתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. I do have the book. Oh, wow. 2 books actually. Please be seated. They have Torah for Parashat Kitavo can be found in our Chumashim on page 1164, 3. And we have it here in this wonderful book. So, right, that's it, right? Yes. And then the brachot are at the beginning. Okay, so here's the brachot. So you go back to the beginning. It's a good book. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratzah b'divrei hanemarim b'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah u'Moshe abdo u'Yisrael amo u'minvei ha'emet v'tzedek. Kumiori ki v'orech u'chvod Adonai aleich zarach. Ki hine achoshech chaseh eretz barafel leumim v'alayich yizrach Adonai u'chvodo alayich yareh v'alachu goyim leorech u'machim lenoga zarchech se'i saviv einayich ori kulam nigbatzu va'olach b'nayich merachok yavo'u uvnotayich al tzad te'emana as tiri v'nahart Ufachad v'rachav lebavech ki yafech elayich hamon yam chel goyim yava'ulach shifat gemalim tekasech bichrei midyan ve'efa kulam misava yava'u zahav v'vona yisa'u utilot Adonai yevaseru kol tzon kedar yaka v'tulach Ele neviot yesharetunach ya'alu al ratzon mitlechi uvei tifarti afaer mi ele ka'av tufena lekayonim al rubatehem kili i'im yakavu vaniot tarshish beri shona lavi vanayich merachok kasapam uzavam itam lashem Adonai Elohayich v'likdosh Yisrael kiferach Uvanu v'neinechar chomotayich u'machahem yesharetunach ki b'ksvi hikitich uvertoni richamtich ufitechu sharayich tamid yomam v'layla lo yisageru lavi elayich el goyim u'machahem nehugim Ki agoy v'amamlacha asher lo yavduch yavedu v'agoyim charav yacheravu kevod havanon elayich yavo berosh tidahar tashur yachadav lefa'er makom migdashi umkom raglai achabed Valchu elayich shchoach panei me'anayich v'yishachavu al kapot raglayich kol mena'atzayich v'karu lach ir Adonai Tzion Kedosh Yisrael Tachat heyotek azuvav shnua ve'ein over v'samtich lagon olam mesos dor vador V'yanach chalev goyim v'shor malchim tinaki v'yadat ki ani Adonai Mashiach v'golach avir Yaakov tachat anachoshet avi zahav v'tachat har barzel avi chasef v'tachat ha'itzim nachoshet v'tachat avanim barzel v'samti puguratech shalom v'negasayich tzedakah Lo yishma od chamas b'artech shod b'shever b'gvulayich v'kara'at Yeshua chomotayich u'sharayich tehila
Lo yalach od hashemesh laor yamam ulanoga hayareach lo yirlach vayelach Adonai leor olam velhaich letifartach lo yavaod shimshach verechach lo yasaf ki Adonai yehelach leor olam v'shalmu yemei evlech v'yamech kulam sadikim leolam yereshu aretz netzer meta'ah maaseh yadai lehitfaer Hakaton hieh la elef atir la goyatum ani Adonai betach yishena Shkoch. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam tzur kol ha'amim tzaddik b'chol adorot ha'el ha'ne'eman ha'omer v'yoseh ha'medaber u'mekayem shechol devra emet v'tzedek ne'eman atahu Adonai Eloheinu v'ne'emanim devaracha v'devar echad miverecha achor lo yashuv reikam ki el melech ne'eman v'rachaman atah baruch atah Adonai ha'el ha'ne'eman b'chol devarav Amen. Rachem al Tzion ki beit chayinu v'la aluvat nefesh toshi yad b'mhira b'yameinu baruch atah Adonai mesameach Tzion b'meneha Amen. samcheinu Adonai Eloheinu b'Eliyahu hanavi abdecha u'malchut beit David mishichacha b'mhira yavou v'yigal libeinu al kisa lo yeshu zar v'lo yimchalu od acharim ekavado ki b'Hashem nikutchcha nispata lo shelo yichaber nero li'olam va'ed baruch atah Adonai Shema. Magen David Amen. על התורה ועל עבודה ועל נביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך כי ברוך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני Shema. וקדש השבת Amen. Ahali Yashikoach. Ari, Mazel Tov. I don't know what presents you got last year, but you should maybe get more because you did so well. Excellent. Every year. It's called Chazaka. He has the strong, that position. We continue with Yekum Purkan, page 148. יקום פורקן מן שמיה Shemaya, China וכיסא Bechista. ורחמן מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב וישלח ברכה ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם עם כל ישראל ישראל אחיהם ונאמר Amen. Now we turn to page 149 for a blessing of the state of Israel. Avinu, Avinu, Sheva Shamayim, Tzur Yisrael v'Golo. Avinu, Avinu, Sheva Shamayim, Tzur Yisrael v'Golo. Avinu Sheva Shamayim, rock and redeemer of the people of Israel, bless the state of Israel with its promise of redemption. Shield it with your love, spread over it the shelter of your peace. Guide its leaders and advisors with your light and your truth. Help them with your good counsel, strengthen the hands of those who defend our holy land. Deliver them, crown their efforts with triumph. Bless the land with peace and its inhabitants with lasting joy. And let us say, Amen. Then, Ashrei, page 151. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללוך סלם. אשריהם שגחלו, אשריהם שאדוני אלוהים. תהילה לדוד, ארומי
ממך אלוהי המלך, ועברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך וברך שמך לעולם ועד. הדול אדוני הוא מהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. ולדור לשבח מעשיך ובנותיך יגידו. הדר כבוד הודיך, ודברי נפלותיך עשיך. וזו זרועתך יאמרך ספרנה. זכר רב טובך יביאו, וצדקתך ירננו. אנו מרחום אדוני לכפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. ידוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. יודיע לבני אמורותם על מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. תח את ידיך ומזמין לכוך רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קורא ולכל אשר יקראו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. מן אדוני כל אוהביו וכל הרשעים ישמיע. תהילת אדוני ידבר פיו, וברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. הללויה. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו. תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה, מזמור לדוד. אבו לאדוני בני אלים, אבו לאדוני כבוד העוז, אבו לאדוני כבוד שמו. השתחוו לאדוני באדרת קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר. כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל לבנון בסריון, כמו בין רעמים. כל אדוני קוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני בדבר קדש. כל אדוני אל חולל איילות, ויחשוף יערות ובין חלות, כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני אז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, ובנו כל יומם. כי לקח טוב נתתי להם תורתי, אל תעזובו. עץ חיים היא, למחזקם בה, ותומכיה מאושר. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה. קדש קדש ימינו, קדש ימינו כקדם.
Please be seated for a short sermon. That's like an oxymoron, right? Like, family vacation? Military intelligence? No? Okay. If you open your Chumash on page 1154, you will see a most interesting verse in the middle of the curses, in the middle of the Tochacha. Right? There on 47, תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. We're going to hear all this tochecha, all these curses, basically because the people of Israel has not followed the mitzvot with joy and gladness. With joy and gladness. Right? It's right there. Simcha v'tuv. Simcha v'tuv. And it's amazing to me that when we go and get ready for the high holidays, and we're going to have a day of fast like Yom Kippur, where we're going to spend tremendous amount of hours here in shul praying, reciting the slichot, and all the praise, and listening to the Torah reading. And then finally, the shofar, that we can say that we have to do that b'simcha u'tuv, with happiness and gladness. That because we failed to do them with gladness and happiness, we got in this tochecha. So how do we practice our Judaism? The Torah seems to be saying that it is a transgression to practice Judaism without a sense of happiness. And I will agree with that, assuming that happiness doesn't mean to be laughing all day long. Assuming that doesn't mean to have a good time for 24 hours at home doing nothing. That simcha is in the doing of this mitzvot, in the coming to the shul, in the davening, even in the fasting of Yom Kippur. And therefore it is to us and for us to discover a way in which we can find that gladness. But that gladness exists. I don't believe that the most ultra-Orthodox people in our tradition are doing that without a sense of gladness or without a sense of happiness. They're not schwitzing in the very dark clothing in the middle of the summer, davening at the kotel, if that were to be, a high level of davening, let's say, without having a sense of gladness. There is a sense of gladness. There is a sense of joy. Aris Poconi didn't read the Torah without a sense of joy. He might be the only 14-year-old kid that is here in shul on a Shabbat doing his bar mitzvah in this town today. But there is a simcha shel mitzvah, there is a sense of gladness and happiness to do it. And that goes for everyone who davens here, Dr. Steiner, Silvana, Sam Asher, anyone who davens. There is a joy inside. And the trick here is, how do we transmit that to others? How do we get others to see it from that perspective? Those who say, I'm not coming to shul, you're kidding me, I'm by the lake today. How do we transmit that coming to shul will have a sense of gladness inside? We have a great opportunity. Because those who are watching us on Zoom are doing that other thing, and they're also stepping in here and having a sense of gladness. Perhaps they have the best of both worlds. But there is something there that needs to be taught, that there is a gladness. That's what they connect. We shouldn't be afraid of that gladness. Let me tell you a little story from the Baal Shem Tov, and we're all set. The Hasidic movement in the middle of 18th century, under the leadership of Israel Baal Shem Tov, brought the idea that Judaism should be joyful. To the Hasidim,
Joy was found in prayer, in the Onyx Shabbat, in the holiday, in the celebration. Right? Farbrengen. Social, spiritual gathering should be with a sense of joy. There's a little story from the Hasidic rabbi, the master Mendel of Kosk, who had a friend who came to see him, a pious, extremely pious person, who said, look, I'm so pious, I'm so humbled, and I'm so dedicated to Judaism that I have nails in my shoes. I only eat leafy vegetables. I don't kill animals. In the winter, to go into the mikvah, I just roll on the snow. And it is told that Rabbi Mendel took this ascetic Jew to the window and said, there you see that horse? He has nails in his shoes. He eats only vegetables. And you see him rolling himself in the snow. And he is still only a horse. You can't live your life that way. You can't just go through the motions without having that oomph of simcha shel mitzvah. We practice Judaism in many different ways. We celebrate the holidays that are coming up in many different ways. One suggestion for this new year is to add the concept of simcha shel mitzvah. That whatever you're doing, there is a joy in it. Even when you come on Yom Kippur to daven and to fast for 24 hours, there is a joy in there. There is something inside of you that's telling you not just it's the right thing, but also makes me happy at some level. That is my new goal for this coming year. That what we do at the temple will have, I always talk about the wow effect. I'm going to start talking about simcha shel mitzvah effect in whatever we do. Shabbat shalom. Please kindly rise for Oiche Gedusha. For Musaf, we begin with Chatzi Kaddish on page 155, and then we continue with Oiche Gedusha. יתגדל ויתקדש מרבה, אלמד יברח ילוטה וימליך מלכותה, בחייכון וביומייכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש מרבה מבורך, לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח, ויתבואר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתהלל, ויתהלל שמי קודשה, בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירם ועלמה, ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו
לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומדומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה, ונאמנת לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיה המתים. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה לזה ואמר. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. כבודו מלא מלא עולם, מלא עולם. כבודו מלא מלא עולם, מלא עולם. משרתיו שואלים, משרתיו שואלים, זה לזה. משרתיו שואלים, משרתיו שואלים, זה לזה. היה מקום כבודו, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני, ממקומו, ממקומו. הוא יפם ברחמים, ויחונם. ים חדים שמו, ערב ובוקר, בכל יום תמיד, פעמיים באהבה, שמה אומרים, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שנית לעיני כל חי. והוא ישמיענו ברחמיו, שנית לעיני כל חי, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה, לדור ודור. לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו, מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול, גדול וקדוש אתה, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. תיקנת שבת? רצית גם טוב.
יהי רצון מלפניך אלוהינו ולעולמנו. ויום השבת שני חצים בין השבת והימים. ישמחו אלוהינו ולעולמנו רוצים נחתנו חשב ומצוות. רצה אדוני אלוהינו חנתנו ואתם נתגת עינינו שלנו. מודים אנחנו לך שתאמרנו אלוהינו. צופן. לעולם קיווינו לך ועל כולם. לכנו להודות, שים שלום עולם. לא ולא רחמך. יעשה שלום במלומה ויעשה שלום עלינו ולכל ישראל ועמנו. Page 181, Kaddish Shalem. יתגדל ויתקדש שמר רבם, ילמד וירקדו וימלך מלכותו וחייכון ויומכון וחיי לכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן ישמר רב מבורך לעולם ולעולמי המאיה. יתברך ישבח ויתברך ויתרומם ויתרנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמו קודשה בריחו ולא מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירה מעלמה ואמרו אמן תתקבל צאתנו ואותון לכל ישראל כל עם עוון בשמיה ואמרו אמן יש שמר רבם משמיה וחיים עלינו ולכל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Please be seated in Kelohenu, page 182. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, נודה למלכנו, נודה למושיענו. ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו. אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו, אתה הוא שכתינו אבותינו, לפניך אגדור את הסמים. עלינו לשבח אדון הכל, עתה גדולה ליוצא בראשית. שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמענו כמשפחות האדמה. שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובי מרומים. הוא אלוהינו העינות, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת עינות על כן לתקן עולם במלכות שדי, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. היום
ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Please be seated. We'd like to turn to page 80 for the recitation of Psalm 27 that we'll recite in the season of repentance. David Adonai Yoreh v'Shemi mi'ira. Levanti l'rab et Adonai v'etz chaim, kavel Adonai chazak v'ametz libecha, v'kavel Adonai. This morning we recall the lives of Marsha Greenberg on Shloshim, Yortzai for this week, Blanche Gordon Cohen, Eugene Cohen, Herman Goldfarb, Pearl S. Gross, Doris C. Cantor, Ida Kozel, Ludwig Reinstein, Mildred Lena Sachs, Noah Shapiro, Peter G. Silverstein, Minnie Wertheimer, Norma Harari, Naomi Perdue, Rudy Brunner, Robert Rains, Shirley Rosenbaum, Janice S. Birnbaum, Tilly Hessman, Dvora Kaplan, Florence Presser, Fred Wasserman, Harriet Basin, Frida Caro, Michael B. Kaplan, Arlene Beth Poland, Zachary Pressberg, Ida Cohen, Max Landsman, Isabel Morgenstern, Samuel Zakalik, Amy Elizabeth Stein Harvey, and that's about it. Any other name I haven't mentioned here or in Zoom? Okay. Anybody else? So mourners will join me in the recitation of Mourner's Kaddish, page 184. It gadal ve'ikadash shemer rabbah. Ve'alma divrei chilutei ve'yamlich malchutei. V'chayechon u'vyomechon u'chayedechol bet Yisrael ba'agala u'vizman kariv imru amen. Yehei shemer rabbah mevorach le'olam u'lo me'olmaya. Yitbarach ve'yishtabach ve'yitpa'ar ve'yitramam ve'yitnaseh ve'yithadar ve'yitaleh ve'yitalal shemer kudusha brichu. Ve'ela min kol berchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiram be'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom imromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Please be seated. Kiddush is sponsored by the Kiddush Fund. This evening, Mincha will be at 7 p.m. If someone found Simcha Shel Mitzvah, that's Jonathan Allentoff, who enjoys so much what he does. He has put together a beautiful, magnificent Slichot service for tonight, beginning at 9 p.m. We encourage people to join us. We'll have this all open, so you can see whatever you want. And if you want to see us over Zoom, that's also very welcome. It's just a magnificent program. I would like the congregation as well as the community to take advantage of coming to Slichot. The temple has excelled itself with the music that Jonathan has put together. It's a family of musicians, Michael and Marla, and the entire group that he has put together. The musicians are going to be here. All of them enjoy what they do, and certainly the night is beautiful. We also will be privileged to hear on a recorded video the singing of Chazan Ishai Rakowski from Germany, who hopefully will be able to make it at some point to try for the position of Chazan. His magnificent Shema Koleinu can be enjoyed tonight. So please make a point. This is a very special night. The high holidays are here. Slichot tonight, 9 p.m. at Temple Bethel. On Monday at 10 o'clock, we'll continue our classes on the depth of the Torah portion of the week. On Wednesday, we have an extra class on the high holidays. We had 2 already. This is our 3rd and last. Can Yom Kippur fast be counted as an intermittent fasting? For those who are trying to lose weight. It's just the title. I mean, come on. Sense of humor, please. All right, Sunday, tomorrow, 29th of August. Here we have a taste of the holidays, including crafts, story, and much more. Mike Miller, a special tasting of chocolates at 10 a.m. It's going to be at the JCC, the Don Lipson Canal Side Stage.
Join us at Temple Bethel. We're gathering for Tashlich. Tashlich will be on the first day of Rosh Hashanah at Lake Riley on Tuesday at 3 p.m. We have Tashlich at 4:30, and we will also have Mincha Mariv out there, I believe. Beautiful, it's being a tradition, followed by a lot of nice group, large group of people. So that's on the first day of Rosh Hashanah. I'll do a Kever Avot, a visit to the cemeteries on September 12th, beginning with Mount Hope at 10, then Whitehaven 11:30, and then Britton Road at 1 p.m. If you want to join me, it's a tradition of visiting the gravestones, the great places of our ancestors during the high holy days. Join us for Goat Yoga. No joke. This is a wonderful program, Sunday, September 12th at 9:30 a.m. at the Bowen Family Farm, A33 Lake Road, Webster. Join 20s and 30s, somethings as we cast our sins on Tashlich, a special Tashlich for this group on Monday, September the 13th, followed by drinks, a discussion at the Lock 32 Brewery. That's in Pittsburgh Canal. We always did this. It's a fantastic. I get a second, I need it, a second time to do Tashlich, and we do it with this young group of people. Some of them actually have found their partners and getting married, and we are participating on those weddings. So it's a great group of 20 and 30s for people to join and get to know each other. We now conclude our services, inviting everyone to join us outside for Kiddush Luncheon. Adon Olam, page 187. Adon Olam asher malach v'terem kol yatzir nivra lehed nasa v'kevtzo kol hazai melech shemo nikra hazai melech shemo nikra ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה ותפארה והוא יהיה ותפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להגבירה בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, ולא העוז והמשרה, והוא אלי וקי גולי, וצור חבלי מצרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי ויום אקרא, מנת כוסי ויום אקרא בידו אבקיד רוקי בעת אישן בעירה באמרוקי גביעתי אדוני לי ולא אירה אדוני לי ולא אירה ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם בריתות בני ובני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם בריתות כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם בריתות וביום השביעי שבת וינפש שבת וינפש ושמרו בני ישראל את השבת
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. זכור את יום השבת לקודשו, 6 ימים תעבוד בסגו מלאכתך, ויום השביעי שבת לנו אליך, לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך, עבדך בהמתך ובהמתך בגרך אשר בשעריך, כי 6 ימים עשה אדוני את שמיים ואת הארץ, את להם מכל אשר בן, וינח ביום השביעי, על כן ברך אדוני יום השבת ויקדשהו סברי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשת וציוונו ונשבעת ידיים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. Bim bam bim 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 bam bim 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 bam bim bam bim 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 bam bim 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 bam. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat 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 shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom.